1998, מגדלי עזריאלי מאירים את שמי תל אביב. 2010, מניחים את אבן הפינה למרכז עזריאלי חולון, מרכז העסקים השני בגודלו בארץ אחרי מרכז עזריאלי תל אביב. על כביש 4, בסמוך לכביש 1 ולכביש 431, מרחק דקות נסיעה מתל אביב ומנתב"ג. בירידה ממחלף חולון מזרח, הפותח את שעריו של פארק התעסוקה החדש של גוש דן. הגעה נוחה בתחבורה ציבורית, קווי אוטובוס עירוניים ובין עירוניים, שטל מתחנת רכבת וולפסון, נתיבי אופניים ייעודיים, שבילים להולכי רגל, ותחנה של הרכבת הקלה המתוכננת בסמוך לפרויקט. פארק ירוק של 34 דונמים, 2,600 מקומות חנייה, 4 קומות חניון, כניסות ויציאות מארבעת הרחובות המקיפים את הפרויקט, בניינים חכמים ומפוארים בני 13 קומות, שטח קומה ענק של 3,000 מטרים רבועים בבניין המלבני, ששטחו הכולל 40,000 מטרים רבועים, שטח קומה של 1,500 מטרים רבועים בבניין הריבועי, ששטחו הכולל 20,000 מטרים רבועים. לובי מפואר, לאונג' עסקים, מעליות מתקדמות ומהירות, מערכת אבטחה מהמתקדמות בעולם, חברת ניהול קפדנית, חדרי ישיבות ומרכז כנסים המוקפים בפארק ירוק וגנים מטופחים. חדר כושר, בריכה וספה, בתי קפה, מסעדות, סניפי בנק ודואר, מגוון חנויות וגן לילדי העובדים. סביבה ירוקה ומטופחת, לצד מאפיינים ירוקים רבים בתכנון הפרויקט ובבנייתו. מרכז עזריאלי חולון הוא יוזמה משותפת של קבוצת עזריאלי ועיריית חולון, שרואות במרכז עזריאלי חולון את מרכז